חכמינו אמרו, ישראל שעמדו על הר סיני פסקה זוהמתם. מה פירוש פסקה זוהמתם? זוהמת הנחש, הקדמוני, עץ הדעת, טוב ורע. מה זה הזוהמה הזאת? יש הרבה פירושים, אחד הפירושים שבשביל הנחש, טוב ורע, זה אותו דבר. למשל, למה הדבר דומה? כשאתה רואה בריון, הולך ברחוב, רואה מישהו, יש לו שעון, חומד אותו, חומד אותו, נותן אגרוף לבן אדם, לוקח לו את השעון. בא בן אדם שגזלו אותו, ומה לקחת לי? נותן אגרוף חזרה על הבריון, מחזיר את השעון לעצמו. עד כאן, ברור, מי טוב, מי רע. אבל בא השוטר, אומר, אתם רבצתם אחד לשני, שניכם לכלא. השוטר הזה, הוא חבר לאיש משחית. ואם השוטר הזה הוא רשע אמיתי, אז הוא אומר, אין בריון, אני לא אתעסק איתו, מה, אני מפחד שתעסק איתי, אבל את השני אני אשים אותו בכלא. לצערי, הייתי השבוע שבת, הייתי בלוד וברמלה, במוצאי שבת. ככה מתנהגת משטרת ישראל. לא אחרי השוטרים הפסוטים, אלה צדיקים גדולים. הפיקוד הבכיר, ככה מתנהג. וזה פשוט שערוריה. אני מקווה שבימים האחרונים הם קיבלו שכל והם חזרו בתשובה. אנחנו למדנו במעמד הר סיני מה זה טוב, מה זה רע. אתה לא יכול להגיד אותו דבר. אלה ששרפו 7 בתי כנסת ושרפו 30 מכוניות ו10 מסעיות וכמה אוטובוסים וניידות משטרה ובתים ושרפו חנויות ופרצו לבניין העירייה והשמידו מתנס, זה מדרגה אחת, הם בסדר, וזרקו אבנים וירו. והמשטרה אפילו לא נכנסת לבתים של אלה שירו, אתה יודע מאיפה ירו? תיכנס לבית, תפוס אותו. לא, זה לא. ומי אתה מתעסק? ביהודי שמגן על עצמו. איזה בלבול. איזה בלבול. זה קיבלנו תורה לדעת, זה טוב, זה רע. אל תערבב אותם, זה לא אותה מדרגה. תדע, מה שטוב, תחזק אותו. מה שרע, תחסל אותו. ארדוף אויביי ואשיגיהם ולא אשוב את כלותם. אומרים לחייל, אם אתה רואה מי שזרק בקבוק תבערה, אם הוא בקבוק ביד, אתה יכול לראות בו. אם הוא כבר זרק אותו, אתה לא יכול לראות בו. מי זה המטומטם שעשה את זה? מרוב דעת, פרופסור, איזה דוקטור, מה, מאיפה בא להשטות הזאת? צריך תורת אמת, לא עץ דעת טוב ורע. אמן.